רוצים לשתות אקונומיקה? שכחתי, זה רעל. אז למה אתם שותים את זה? אתם צריכים להתחיל כל בוקר בעזה עם 100,000 גופות. לא לפחד, להפציץ בתי חולים. זו רק דוגמה קטנה, טיפה אחת מים התרעלה, שערוצי התקשורת בישראל משקיעים אתכם מדי יום. מנדסים לכם את התודעה בלי שתרגישו. עכשיו תגידו לי, מה? זו רק סטירה. אז זהו שלא. שלוקחים מומחה מספר אחת של איראן, זוכה פרס ישראל, שיודע לקרוא נכון את המפה המזרח תיכונית, שהבין את האיומים והכוונות עוד לפני השביעי לעשירים, שצעק עוד לפני וסתמו לו את הפה, ומגחיכים אותו, אז בצורה עקיפה בונים לכם תודעה במוח שהפתרונות שלו ושל אנשים שחושבים כמוהו הם לא לגיטימיים, שכיוון החשיבה שלו לא רציני ולא צריך לשמוע לו. ולכן אפשר להמשיך להישען במוקד קבלת ההחלטות על כל המומחים שטעו, טועים ויטעו, ולהדד את השקרים שלהם באולפנים. ואת מחירי הטעויות של כל החבורה הזאת אנחנו משלמים במזומן. האנשים האלה פשוט מחבלים במודע בניסיון לשנות את הקונספציה השקרית ששלטה עד היום ולראות את המציאות כפי שהיא באמת. כשאתם צופים בהם, הרייטינג שלהם עולה. כשהרייטינג שלהם עולה, אז מפרסמים, משלמים להם כסף. כשיש להם כסף, הם יכולים להמשיך להרעיל אתכם. כשאתם מורעלים, אתם שותקים שהמומחים טועים. כשהמומחים טועים, אתם מתים. אז אל תתפלאו שכשאתם צופים היום בזה, יבוא יום ותקבלו שוב את זה. רוצים לשתות אקונומיקה?